נראית מאוד חלשה. אני אנסה לקרב את המלפפון אליה. תראו, היא העדיפה לקחת מלפפון שלם ולא מלפפון חטוף. יש להם שיקול דעת מיוחד, אני ממש וואו, תראו מה זה. גם לי זה יותר קל לעשות ככה. זה לא יומה. היא קלטה משם שהיא אוכלת מלפפון. היא פשוט באה אליה. עכשיו זה מלפפון חתוך. חשבתי להיות פרופסור. היא באה לזה. לא, היא רוצה את המלפפון השקים. בלי הקליפות ובלי הזרעים שלו. כמו שעשינו שם. כשמקלפים את הפירות, אז נובע ממריח. ריח נפלא, אדיר. אז אני פשוט מקלף את המלפפון ליד הבעל חיים, שהוא יריח מה קורה פה. עכשיו מחלקים אותו לשתיים, מסמנים את הזרעים ושולפים אותו. עכשיו אני פשוט אניח לו את זה פה, נראה מה איתך. היי, היי, היי. מריחה את הריח של הזרעים, מריחה את המלפפון. אם אתם אוהבים שאני משתף אתכם, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון. ככה תהיו מעודכנים על כל סרטון חדש.